אני רוצה להגיד לו תודה אחרונה לבטיר שנמצאים איתנו פה. תודה רבה לכם, אתם עושים מעשה חשוב מאוד. אנחנו יותר מסכים לערוך אתכם כאן. אוהבים אתכם, תודה. טוב, גושקה, אתה רוצה לנגן להם איזה משהו יפה לפני שהולכים? אני לא גיבור, אני לא סופרמן, אבל אם תנסו למצוא את הרגילות, תוכלו...